היי, אני גליה תורן חן, מומחית לביסום ולריח, ואני כאן כדי לדבר איתכם על שיטות נכונות להתאמה ולמכירת בושם. מותג בשמי הבוטיק המוביל בעולם, Eccentric Molecules, מתנהג אחרת מכל מותג ביסום אחר. כיאה למותג פורץ דרך בעולם. המותג הזה בעצם מאפשר לנו להתחבר למי שאנחנו, לאינדיבידואליזם ולבטא את עצמנו. ולכן, במקום שכמו כל בושם אחר, את תלבשי אותו, הבשמים של המותג לובשים אותך, את מצב הרוח שלך, את האישיות שלך, את איך שאת אוהבת להתבטא ולזוז בחלל. הדבר הראשון שאת צריכה לדעת כאשר את מייעצת לאדם לגבי הבשמים המתאימים לו, זה להבין את משפחת הריח שהוא אוהב. אני שואלת שאלות כמו, תתאר לי או תתארי לי את הבשמים שאתה אוהב, ומתארת עבור הלקוח את הבשמים שאני רוצה להציע לו. לדוגמה, כשאני מתארת את בשמי מולקולה אסנטריק, אני אומרת משפט כמו, אם את אוהבת בשמים שנשארים איתך לכל היום, מלווים אותך בנוכחות מעודנת וטבעית, שעדיין מריחים אותה גם אחרי יום עבודה מלא, אלה הבשמים בשבילך או בשבילך. הדבר הראשון שאני רוצה לדעת על הלקוח שלי הם מה הם העדפות הריח שלו. אני יכולה לשאול שאלות כמו, תתארו לי את משפחת הריח שאתם אוהבים, או איך אתם רוצים את הבושם שלכם, עם נוכחות חזקה כשאתם נכנסים לחדר, או נוכחות יותר מעודנת, חושני, ספורטיבי, טבעי. ברגע שאני מבינה מה הלקוח שלי אוהב, אני יכולה להתאים לו את הבושם המדויק. במותג שלנו, Eccentric Molecules, בעצם ההתאמה היא built in בתוך הבקבוק, כי מדובר בבשמי הייטק, שלמעשה לובשים אותנו ולא אנחנו אותם. הם מתאימים את עצמם אלינו, למזג האוויר, למצב הרוח, למה שאנחנו רוצים לשדר, להתבטאות שלנו. חשוב מאוד להשתמש בתהליך מחירה נכון שיקדם לנו את החיבור בין הלקוח לבושם. אחרי שבחרנו את הבושם המועדף משלל הטסטרים שלנו, אנחנו מתיזים התזה ראשונה על מקלון הערכה שנקרא גם בלוטר. נותנים למקלון הערכה להתיישן משהו כמו 30 שניות לפני שמקרבים אותו לאף, ואז מבקשים מהלקוח או הלקוחה שלנו לעצום עיניים. הפעולה הזאת תאפשר לאדם לחוות את הבושם כמו שצריך, להתמסר לחוויה, כיוון שחוש הראייה הוא החוש המרכזי שלנו, ואנחנו רוצים שהוא לא ימסך לנו את חוש הריח. אחרי שהלקוח שלנו אהב את הריח שנתנו לו על המקלון, אנחנו עוברים להתזה על גב כף היד וחימום באמצעות אוהל, או לחילופין, התזה לתוך כף היד, אזור שנקרא המעבדה הביתית, וגלגול של טישו כדי לדעת אם הבושם הזה מתאים לנו. במידה והלקוח או הלקוחה שלכם טוענים שהם לא מריחים את הריח, זו תופעה שגרתית ומוכרת בבשמי מולקולה אסנטריק, בגלל שהמבנה הכימי שלהם מאוד מאוד שונה מכל בושם אחר שאנחנו מכירים, זה בדיוק הייחוד שלהם. אפשר פשוט להסביר ולומר שהבושם הזה הוא בעצם סוג של חיישן על הגוף. זאת אומרת, ישנם רגעים שאני לא אריח את עצמי, אבל הגדולה של הבושם זה שאני הולכת לקבל עליו הרבה מחמאות מהסביבה. האמינו לי, זה עובד. הדרך הנכונה לביסום, גם גברים וגם נשים, להשתמש באזורים שמתחממים במהלך היום ונמצאים בתנועה. ככה אתם מוודאים שאתם מפיצים ריח למשך שעות ארוכות. הבאנו את בן הדוגמן שלנו היום, ואנחנו נתיז באזור של פנים המרפקים בעורף, אזור שהוא חשוב מאוד כי הוא מפריש שומן, וככה הריח נשאר לי יותר שעות. אפשר גם מאחורי האוזניים, כן? שוב תזכרו אזורים שהם נסתרים משמש, ומאחורי הברכיים. תן לנו סיבוב, נראה שאתה מפיץ ריח. בשמי המותג Eccentric Molecules מתאימים לכולם, אבל יש כמה דגשים שאני רוצה בעצם לתת לכם. הדבר המרכזי מדובר בבשמים שהם to share, כלומר מתאימים לשני המינים, אין להם ג'נדר, לגברים ולנשים כאחד. מה שחשוב זה החיבור של האישיות שלכם עם הבושם. בנוסף, בזכות הרעננות שלהם הם אף פעם לא ירגישו כבדים ומעיקים, ולכן הם אידיאליים לכל עונות השנה, חורף, קיץ, אביב, סתיו, ולכל שעות היממה, בוקר וערב. זה יכול להיות אירוע מאוד מאוד מפואר שאת רוצה להרגיש בו מלכה. זה גם יכול להיות סתם בוקר של עבודה כשאת רוצה לשדר רעננות.
הבשמים של המותג אסנטריק מולקלס אידיאליים לקוקטיילים. קוקטייל ביסום הוא טרנד בינלאומי מטורף. במקום ללבוש בושם אחד, אני בעצם מחברת שני ניחוחות שנותנים לי כמה יתרונות. הדבר הראשון זאת עוצמת ניחוח. אני מבטיחה לכם כאשר שתשלבו שניים, תקבלו עוצמה ושובל שמלווים אתכם ליותר שעות, למשך כל שעות היממה למעשה. הדבר השני זו האפשרות לקחת כל בושם ולהפוך אותו בעצם לשני בשמים, לבד ועם בן זוג. כך שכל שני בשמים שיש לכם בקולקציה, למעשה הופכים לשלושה. כמה המלצות שלי על חיבורים. הדבר המובן מאליו ביותר יהיה לחבר את הצמד, לדוגמה מולקולה 02 עם אסנטריק 02, כיוון שיש להם תו מחבר, במקרה הזה האמברוקסן. כך שהקוקטייל הזה מאוד בטוח לשימוש ואפשר להשתמש בו באמת בתדירות מאוד מאוד גבוהה. אותו דבר, אני יכולה לחבר את הבושם מולקולה 01 עם אסנטריק 01, או זוג נוסף יכול להיות אסנטריק 03 עם מולקולה 03, כשהתו המחבר ביניהם יהיה הווטיבריל. למתקדמים אפשר גם לקחת וליצור קוקטיילים בין דוריים. הכוונה, לדוגמה, לקחת את מולקולה 02 ולחבר עם מולקולה 01. אני למשל לובשת את הקוקטייל הזה המון, והיתרון שלו זה חיבור של שני תווי ריח מרכזיים ומהפנטים בנוכחות שלהם, ויצירת קוקטייל מאוד מיוחד של ניגודים.